בתורה תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. גומו, קומו. הם קמו, תרג את כולם. הכפר נמחק. שאכן אמרו שהיה טבח. What happened here wasn't only pushing away the Palestinians from their village. What happened here is that they did not let the Palestinians go away just like this. They first of all killed many many of them and there was not any reason to do it. או אני או הם. מדינה לוקחים עם חרב. המדינה נפת מתשווה. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. ואני תראה, יריתי, נלחמתי כולם. לא יכול לספור. הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. מצב נוראי, התעללו בהם, לקחו להם את אברי המין ותקעו להם בפיות. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. היו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם בעניין הזה. זה דבר שאתה לא שוכח.